ערב טוב, אנחנו במפגש מספר 13 לא מתוכנן בנושא אג'ל, יש לנו גם כאלה, תודה רבה לכל מי שהצטרף ומי שהצטרף, אנחנו מקליטים את זה לדורות הבאים. הנושא שלנו הוא אג'ל, אני משותפת את המסך עם המצגת שהצלחתי להכין היום ככה זריז זריז. אז זה הנושא, Agile Scrum Methodology, לא כולם מכירים את זה, וגם האמת היא, כמה שאני מכירה, תמיד אפשר להכיר יותר. לפני שאנחנו מתחילים ככה לצלול לעומק, אני רוצה דווקא לשאול, לשאול אתכם משהו ברשותכם. אני עושה סטופ שייר, על מנת שאני אוכל לכוון את עצמי במפגש, מבקשת מכם לענות על הסקר הראשון, שאומר מה רמת הידע שלכם באג'ל, באופן כללי, מכירים, לא מכירים, טובים בזה פחות. אוקיי. אוקיי, בסדר. אז יופי, סקר מדגמי אומר שהרבה לא מכירים. מצוין. עכשיו, סקר הבא. עושים סקר הבא. אוקיי, אני לומדת, כמו שאתם רואים. עכשיו, תגידו לי מה אתם יודעים על סקראם. מה שנקרא, על מה את מדברת? יופי, יופי. מישהו התנסה פה? מקסים? מעניין מי זה. זה לא אתה? אם אפשר לקרוא לזה התנסיתי, אם אני יום יום שקוע בזה, התנסיתי, היום 9 שעות. תכף נראה, אם מה שאתה עושה זה סקראם, אז אני מראה לך את התוצאות, אז מצבנו מצוין. יש סיבה לעשות את מה שאנחנו עושים עכשיו. ודבר שלישי שאני רוצה לשאול אתכם בצ'אט, שתכתבו לי, בשביל מה אתם פה? מה אתם רוצים לקבל פה? מה הציפייה שלכם? לראות זוויות שונות של הסתכלות על סקראם. אוקיי, אין זוויות שונות, יש רק דרך אחת להסתכל, אבל נדבר על זה. למה אתה חושב שיש זוויות שונות? טלי, אני פה בגללך, זה ברור, ועכשיו ברצינות זה עולם חדש לי לחלוטין, מקסים. אני מקנה בך מאוד, כי את הולכת לחוות עכשיו שיבוש ומהפכה, בתקווה. נטה הגיעה ללמוד מושגים חדשים, אני לא מכירה, והם קשורים לעולם השיווק הדיגיטלי. מקסים, מעולה. באתם ללמוד, מצוין, אני מודה לכם על זה. אני מקווה מאוד לספק את הסחורה ולהשאיר את הידע שלכם. אז אמרתם לי מה אתם מצפים ומה רמת הידע שלכם. אז אנחנו נמשיך הלאה. אז למה בכלל צריך את אג'ל? אם אתם לא יודעת מכירים או לא את, את הציור הזה, אני זוכרת אותו כשהתחלתי לפתח לפני 20 שנה בערך, זה היה תלוי לכל מפתח ליד עמדת העבודה שלו, בצחוק ולא בצחוק, כי בעצם איך עבדו, הלקוח היה מסביר מה הוא צריך,
החברה הייתה מבינה אותו בצורה מסוימת, שהוא צריך, נגיד, נדנדיים שלוש מדרגות, והמנהל פרויקט היה אומר, אוקיי, לקוח קצת מגזים, שלוש מדרגות לנדנדה, מה הוא צריך? נעשה לו אחת שתתנדנד כמו שצריך. צודק, לא? עכשיו, איך המתכנתים היו מבינים את זה? כמו שאתם רואים, לא ממש נכון. והביצוע היה בכלל על הפנים, זה לא תפקד בדרך כלל כמו שהיה צריך. ואנשי מחירות בדרך כלל מציגים את זה כקורסה נוחה ומוצר הכי טוב שהוא יכול, שהלקוח יכול לקבל עם כל הפיצ'רים שבעולם ורק שירצה. כמובן אין שום דוקומנטציה, שום דבר לא מתפקד כמו שצריך, המערכת נופלת, אבל מה, מחייבים את הלקוח הכי טוב שאפשר. התמיכה על הפנים, ולמעשה מה שלקוח בדרך כלל רוצה משהו מאוד פשוט, טריוויאלי בשבילו, שהוא יעשה משהו מאוד מאוד פשוט. אז זה המצב שהיה, ובגלל זה חשבו על מיתולוגיה עבודה אחרת, ועל חשיבה אחרת בכלל. כי כולם בסופו של דבר רוצים להיות במצב ווין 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 כמו שלמדנו. אז בגלל זה, לפני 20 שנה התחילה להתפתח התחום של ה-HR. אז אתם סיפרתם לי על עצמכם, ואני אספר לכם על עצמי. הנושא של ה-HR מאוד קרוב ללבי, אני תשוקתית אליו, האמת, בעלי תמיד אמר לי שאני צריכה לעשות הרצאה, והנה ההזדמנות באמת לעשות את זה. אני סיימתי תואר ראשון לפני יותר מ-20 שנה, התחלתי כמפתחת בחברת סטארט-אפ שפיתחה אפליקציות למכשירים ניידים. אם אנחנו זוכרים, לפני 20 שנה זה היה תחום מהפכני וחדש שאף אחד לא ידע איך עושים. ובעצם אני נחשפתי ל... צורת העבודה הזאת שהיא אג'ילית ודינמית, מבלי שזה היה נקרא אג'ל, פשוט התמזל מזלי שאני נפלתי בצוות ובחברה עם אנשים מאוד דידקטיים, מאוד מסודרים, והשתמשו בכלים מאוד פשטניים, אבל הצורת העבודה הייתה אג'ילית, באמת אג'ילית, אז אני למדתי את זה מבלי לדעת את התיאוריה. אבל אחר כך, אחרי כמה שנים של הפיתוח, רציתי כן להעמיק בתיאוריה, והלכתי ללמוד ניתוח מערכות בחברת סלע. זה היה קורס שנתי, ועבדתי בבנק לאומי במחלקת תשתיות, והייתי צריכה לאפיין מערכות, לאפיין תהליכים, ולהתניע דברים שהיו תקועים, או לזהות איפה הבעיה, האם זה בתהליך עבודה, במערכת. ועם הזמן רציתי לדעת עוד יותר, כי זה ארגון שמרני, ובנוסף להנעת תהליכים ויכולות תקשורתיות ודיזיין, היה צריך עוד משהו, והרגשתי שחסר לי משהו, ואז באותו זמן התחיל להתפתח התחום אג'ל ובסלע, זכיתי לקורס אג'ל, ומאז הבנתי שזה זה. וכשלמדנו את הקורס, אז קיבלנו את כל הכלים, גם מבחינה הרעיונית וגם מבחינה מעשית. הלכנו ממש חברות הייטק שונות, ועזרנו להם להטמיע את הכלים ואת צורת העבודה שהיא אג'ילית. וגם התקנו את הכלים והתאמנו אותם בעצמנו, זאת אומרת, אני מכירה גם את הכלים עד הביט האחרון, וגם את העבודה עצמה, איך לבנות את זה נכון. אחרי זה הלכתי לעבוד ב-HP, ושם הגעתי כדי לתחזק כמה מערכות. עכשיו, אני ישבתי
לבד על מערכות שכבר פותחו עם כל הבעיות שלהם, וניסיתי לסדר אותם. אז קיבלתי פרויקט אחד, שני, שלישי, והסתדרתי. כל פעם שהיו מוסיפים לעבודה, לא הייתה לי בעיה, ואף אחד לא יכול להבין איך זה קורה בעצם. ומכיוון שהעקרונות האלה הוטמעו בי ברמת ה-DNA שלי, וכל כך התחברתי אליהם ברמה הרעיונית, אז זה היה לטבעי, לא יכולתי להבין איך אפשר בכלל לעבוד אחרת. וישב לידי מישהו שהוא היה מנהל פרויקטים, ולא הייתה בינינו אינטראקציה בכלל. ואחרי חצי שנה הוא בא אליי ואומר, טניה, אני אפתח פרויקט חדש, אני רוצה שאת תהיה שם ראש צוות. אמרתי לו, אבל אין לי ניסיון של ראש צוות. אז הוא אומר לי, אני רואה איך את עובדת. זה התנהגות של מישהו שיכול להוביל. אמרתי לו, אוקיי, אז אם אתה רוצה, אז יש לי גם שני תנאים אליך. הוא בטח חשב שאני רוצה משכורת ועוד משהו, תוספת שכר ועוד משהו. אמרתי לו, אני צריכה שני דברים ממך. דבר ראשון, שהלקוח יהיה מעורב מהיום הראשון. הוא מסתכל ככה, מה צריכה את הלקוח פה שיעשה לך בעיות? אמרתי, לא, אני דווקא רוצה שהוא לא יעשה לי בעיות, לא תוך כדי וגם אחר כך. ועדיף שיעשה לי בעיות תוך כדי ושלא יהיו בעיות אחר כך. כי אתה רוצה שאנחנו נשכתב מערכת בשפה אחרת, מסקרית של נושא שאנחנו לא מכירים, יש פה 0% הצלחה, איך אתה רוצה שאני אעשה את זה? אז אני רוצה פה את הלקוח שיסביר לי את הביזנס שלו, שיסביר לי מה הוא רוצה מהיום הראשון, ואין לי בעיה לשאול אותו. הוא אומר, טוב, בסדר, מה התנאי השני? התנאי השני שאני אתקין פה כלי שהצוות שלי יעבוד לפי אג'ל. הוא אומר, טוב, זה קל, מה צריכה ממני? אמרתי, רק רישיונות, זהו. טוב, בסדר, רוצים זה. אז התחלנו שלושה אנשים, והצוות שלי ב-HB היה הראשון, אז לפני 15 שנה שעבד לפי מתודולוגיית אג'ל, עם כלי Visual Studio Team System של מייקרוסופט, ואחר כך הצוות גדל ל-10, ואני גם נכנסתי להיריון, ומה שקרה, שכשהייתי בחופשת לידה, הצוות הסתדר לבד. זאת אומרת, כל העקרונות האלה הוטמעו גם אצלם ב-DNA. כשאני עזבתי את HP, אנשים אמרו לי שכל הדברים שהם חוו בתהליך העבודה שם, הם פשוט לקחו את זה איתם, ואני נורא שמחתי לשמוע את זה. אז למה אני כל זה מספרת לכם? כדי שתבינו שזו הדרך. זאת אומרת, אם אתם לוקחים אותה, אין דרך אחרת. כי אתם ממש רוצים להמשיך בה, כי היא נותנת, אם מיישמים את זה נכון, היא נותנת את הסיפוק הזה מהעשייה שהוא ברמה יומיומית. ואם אין את זה, אז כנראה משהו לא עובד בצורה נכונה באותו צוות. אז זו התוכנית של המפגש שלנו. כל מה שאנחנו נעשה פה, זה בעצם הדרך האג'ילית. שימו לב, השלב הראשון שהוא מבחינתי מאוד מאוד חשוב ועקרוני, זה התאמת ציפיות, וזה מה שעשינו. אני שאלתי אתכם מה בצד שלכם, וסיפרתי לכם על הצד שלי. בלי תאום ציפיות בתחילת הדרך, יש סיכוי גבוה שמשהו ישתבש. ולכן כמה שיותר תשימו דברים על השולחן ושני ילדים ידברו בצורה גלויה אחד עם השני, והכי חשוב יציפו את כל הבעיות ואת כל הפתרונות שיכולות להיות, הכי טוב. הסיפור שסיפרתי לכם ב-HP, שעל ההתחלה אמרתי לו שאין לי סיכוי להצליח מבלי 1 ו-2, זה בעצם היה תאום הציפיות. הוא ציפה ממני משהו אחד, אני ציפיתי ממנו משהו אחר. וזה קריטי, חייבים לעשות את זה. הדבר השני שהוא מאוד חשוב בכל הנושא הוא שקיפות. שקיפות של הנתונים, שקיפות של המידע,
של המושגים, של צורת העבודה, של האנשים שעובדים, על מה הם עובדים. כי ברגע שלא מוציאים את המידע, אז משהו נתקע. או מחכים למישהו, אז מישהו נתקע. ומדובר על אנשים, לא מכונות. אנשים מאבדים סבלנות, מתעצבנים אחד מהשני, מפספסים את הדדליין, ומתחילים לחפש איפה המשימה, איפה המסמך, וזה רעש שחשוב להוריד. מאוד חשוב שגם כל הצוות וכולם יראו את המידע, ידעו קודם איפה המידע נמצא, יוכלו למצוא בעצמם בצורה אינטואיטיבית, גם אם לא יודעים שזה שם. אינטואיטיבית ידעו, יש תיקיית מסמכים, אז כנראה מה שאני מחפש אמור להיות שם, כי דיברנו על זה באיזשהו שלב. הדבר השלישי שהוא נורא חשוב זה הגדרת התהליך, אוקיי? הגדרת התהליך עצמו, איך הוא אמור להתנהל באותו צוות. כמו שאמרתי, בכל חברה ובכל מקום, קודם כל יש את האנשים הספציפיים עם היכולות שלהם, יש את הפרויקט הספציפי, אפילו באותו מקום, כשאחר כך קיבלתי פרויקט אחר, מן הסתם גם האנשים היו אחרים, בצורת העבודה הייתה אחרת, אבל הכללים האלה צריכים להיות מאוד ברורים ומותאמים לצוות עצמו וליכולות שלו, עם שאיפה להניף את זה. זאת אומרת, לא להישאר באותו מקום, אלא לראות איך כל אחד גדל בתוך התהליך הזה. אז מאוד חשוב לתת את הכלים גם מבחינת הידע, גם כלים יישומיים, כדי שהתהליך יתגלגל בצורה מאוד זורמת. ותמיד תמיד בסוף כדאי לעשות הפקת לקחים, ולפתוח את הדברים ולדבר עליהם, ולחפש פתרונות ולנסות להשתפר לפעם הבאה. בשביל שכל הדבר הזה יעבוד צריך להיות אמון בצוות. אנשים צריכים להרגיש בנוח לשתף ולבוא בזמן ולדעת שיש להם למי לפנות. אוקיי? יש שאלות עד כאן? אני אעצור אחרי כל שקף לתת לכם זמן לשאלות. אני ממשיכה. אוקיי, אז אנחנו, כמו שדיברנו פה, אנחנו תיאמנו ציפיות, עכשיו נעבור להגדרת המושגים, שאנחנו נתיישר כולנו ונדע על מה אנחנו מדברים. אז יש המון מושגים, אבל הכי עיקרים לדעתי, שוב, זה מצגת שלי שככה אני רואה את הדברים, חשוב להבין מה זה אג'ה, מה זה סקראם, על איזה בדיוק תפקידים מדובר שם, ובאיזה כלים מעשים אפשר להשתמש כדי ליישם את כל זה. אז האג'ל היא שיטה, היא רעיון, זה קווים מנחים. עדיין לא מדובר איך בדיוק, אבל יש עקרונות, אוקיי? כמו חוזה כזה, שאומר שצריכים להבין לעומק כמה שניתן בכל שלב את הדרישות של הלקוח, של הלקוח הדגש, לא של מנהל מוצר, אלא להבין את העולם של הלקוח, ופה אני חושבת שאנשי שיווק אתם תתחברו לזה, כי אנחנו הרבה מדברים על חוויית הלקוח וכמה חשוב לו לספק את הדבר שהוא רוצה, לראות את העולם בעיניים שלו. ופה זו נקודה שיכולה להיות מאוד בעייתית לצערי, שלא תמיד מבינים, כמו שראינו בציור הזה בהתחלה. לא תמיד מבינים מה הוא רוצה, וזה תנאי קדם הכרחי. דבר שני שחשוב כקו מנחה, זה שיתוף פעולה בין צוותים, בין אנשים, בלי שיתוף פעולה, לא יזוז כלום. כדי שהשיתוף פעולה יהיה יעיל, צריכה להיות תקשורת מאוד טובה. גם מילולית, גם באמצעי דיגיטל.
בכל צורה שהיא, בעזרת הכלים. אם התקשורת נתקעת, אז התהליך לא מתקדם. וכל הזמן צריך לראות, אחרי כל שלב, לראות איך אתה משתפר, איך אתה, איך הצוות, פרויקט, בכל רמה. יש שאלות? אתם איתי? אנחנו איתך, או שנרדם? איתך לגמרי, לא נרדמנו, מקשיבים. סבבה. תמשיך. סבבה מלאה. יופי. מקסים, כי אני לא רואה אתכם, ואני כאילו מדברת עם עצמי. סבבה. אז אם יש שאלות, אני גם אעשה עצירות. מאוד חשוב לי שתבינו, תהיו איתי. אז אג'ל הבנו, זה הרעיון, אוקיי? עם הקווים המנחים. עכשיו, סקרם זה כבר מתודולוגיה, שאומרת ממש איך לעשות את זה. יש שלושה מושגים מאוד חשובים פה, שצריך להכיר, זה ה-backlog, sprint ו-retrospective. מה זה backlog? דרך אגב, יש לי שקף הבא שממש מפרט את זה, אבל בקצרה אני אגיד, backlog זה רשימה של נושאים, אוקיי? חייבים לשים את הדברים בתור רשימה. אי אפשר לדבר באוויר. ספרינט זה זמן מסוים שעבורו מקציבים כמות עבודה מסוימת עבור צוות שיבצע אותה. רטרוספקטיב זה מתחבר להפקת לקחים, זה משהו שעושים בסוף של התהליך כדי לגלות איפה היו הבעיות ולהשתפר לפעם הבאה. מה שחשוב בסקראם זה להבין שיש בגדול שלושה תפקידים. יש את הפרודקט אונר, פרודקט מנג'ר, שמייצג את הלקוח. אם אין פרודקט מנג'ר, אז הלקוח עצמו בעצם מגדיר, כמו שסיפרתי לכם ב-HP, מכיוון שמה שזיהיתי שאין לי פרודקט בעצם, אני לא רוצה שמנהל פרויקט יגדיר לי, כי הוא גם לא מכיר את זה, אני רוצה שהלקוח יגדיר לי בעצמו. אז אם אין פרודקט אונר, או שהוא לא משהו, אז תחפשו את הלקוח. בכל מקרה חשוב מאוד שהלקוח יהיה שותף שלכם, שהוא יכיר את האנשים שעובדים בצוות, זה נורא נורא חשוב, שלא יהיה מופתע, ושיהיה engaged, שיהיה איזשהו קשר עם אותם אנשים, כי כולנו אנשים בסופו של דבר. ויכול להיות שדווקא בקוס קפה עם הלקוח, אתם תגלו כל כך הרבה על הביזנס שלו, ולא מתוך איזשהו מייל או מסמך אפיון, מהמנהל הפרויקט או ממישהו. דווקא בשיחה ידידותית. אז חשוב מאוד שיהיו יחסים מאוד פתוחים עם מישהו בצד הלקוח, אם יש אפשרות כזאת. תניה, כשאת אומרת לקוח, למי את מתכוונת בלקוח? מי הלקוח שלך בעצם? יפה, אז זה יכול להיות כל דבר. זה יכול להיות מחלקה אחרת באותה חברה, שעבורה okay. אני בונה איזשהו סרוויס. זה יכול להיות לקוח חיצוני שעבורו, נגיד אז HP, סגרו חוזה עם איזושהי חברה חיצונית, שהיינו צריכים לבנות להם איזושהי תוכנה. Okay. זה יכול להיות כל ממשק אחר, מבחינתי okay. הוא לקוח, אם אני נותנת לו שירות, אז הוא לקוח שלי. אוקיי. אז קודם כל מישהו שיגדיר את הדרישות הביזנס, ויסביר לכם את הביזנס, נורא חשוב להבין את הביזנס, ונורא חשוב להתעקש שיסבירו לכם את הביזנס. דבר, התפקיד הנוסף זה סקראם מאסטר. מי זה סקראם מאסטר? זה אותו בן אדם שבעצם מכיר את הקונספט של האג'ייל, איך הדברים צריכים להתבצע, ובעצם הוא מנהל את התזמורת הזאת. זה תפקיד נורא נורא חשוב. בלי סקראם מאסטר טוב, לא יהיה אג'ייל. פשוט ככה. והמרכיב השלישי בצוות זה כל הפועלים, נקרא להם ככה, אלה שמבצעים את העבודה. זה יכול להיות מפתחים, זה יכול להיות אנשי בדיקות,
זה יכול להיות אנשי תמיכה, כל התפקידים, כולם באותו צוות. וכמו שדיברתי, כבר חשוב מאוד לבחור כלים נכונים, ופה אני מכניסה אתכם למושגים שחשוב שתכירו, כי אתם תשמעו אותם אם אתם עובדים עם צוות הפיתוח. וזה מושגים שמתחברים לקונספט של אג'ייל, Continue Integration, Continue Delivery. זה שני מושגים שהם בעצם אומרים, אנחנו כל הזמן עובדים בצורה כזאת, שאנחנו כל פעם יכולים לדלבר משהו, להביא משהו, תמיד יש לנו משהו ביד, אפילו שזה משהו קטן, זה כמו שגיל ממלך אמרנו, MVP, הכי דבר מינימלי, אפילו אם זה רק מסך אחד, אבל הוא עובד, כבר טוב. לא יכול להיות לי מצב שבסוף היום שעבדתי, אין לי כלום. חייב להיות לי משהו להראות, אם זה אפילו משהו בדף שציירתי. עכשיו, זה נורא נורא חשוב בכל הרמות, כי זה בעצם מה שנותן את התחושת ההישגיות היומיומית. שהיא מצטברת בסוף הספרינט למוצר סגור, ל-MVP. Source Control זה כלי שבו נמצא הקוד של המפתחים, זה תמיד שותופי, כבר עברנו זמנים מלפני 30 שנה שכל אחד יחזיק קוד במחשב שלו, היום יש בסיסי נתונים מרכזיים שהמפתחים משתפים את הקוד דרכו, ועוד מושג נורא נורא חשוב שבעצם מאפשר לעשות את הסקייל-אפ הזה, את המהירות הזאת של הדברים, זה אוטומציה. אי אפשר לעשות את כל הדברים האלה בצורה ידנית, לא משנה אם זה פיתוח, בדיקות, חייבים פה כלי אוטומציה. יש שאלות? כן, תני, מה זה ה-DevOps? עכשיו שם Developers QA ו-DevOps, מה ההבדל? מצוין. אז DevOps, דרך אגב יש כבר מושג יותר מתקדם, DevSecOps. Dev זה Developers, Ops זה Operations, זה אלה שמתקינים, אוקיי? עושים deploy למוצר בסביבת production. Developers זה מפתחים, וSec זה Security. כבר הבינו ש... גם אנשי הבטחת מידע חייבים להיות חלק מסקראם, מהצוות של סקראם. אבל זה תהליך שהוא אחרי סיום פרויקט או שזה תוך כדי? זה לא תהליך, זה שם הם, הם נכנסים גם, הם גם בשלב של הפיתוח נמצאים או לקראת הסוף יותר? DevOps זה Developers ו-Operations ביחד, עובדים ביחד. הבנתי. בדיוק. אוקיי, אוקיי. DevSecOps זה אומר, זה לא כל אחד בנפרד, אנחנו עובדים ביחד. עובדים יותר בשיטה של סקווטים, שיש צוות עם תפקידים שונים. אוקיי? אז... והמציאו מושג DevOps ספציפית, כדי לחבר בין מפתחים למתקינים, כי בזמנו... המפתחים עשו הכל, אוקיי? הם גם פיתחו, הם גם התקינו, נכון, יבגני? כאילו, המפתח היה עושה את הכל, את ה-QA. עכשיו, מכיוון שהמערכות נהיו יותר מורכבות, וההתקנה שלהם היא יותר מורכבת בעזרת כלים הרבה יותר מורכבים, נגיד בקלאוד, בסביבות שונות, אז הבינו שצריך ממש בן אדם נפרד שיתעסק בזה, בגרסאות, באריזה של ההתקנה, כי אחרת המפתחים לא יעשו את העבודה שלהם, אבל אמרו, אוקיי, אבל אי אפשר להפריד ביניהם, הם חייבים לעבוד ביחד, כי ברגע שמפתח מסיים פיתוח, הוא חייב להעביר את השרביט למי שצריך להתקין את זה, להרוז את זה ולהתקין את זה. אז בגלל זה יש את המושג DevOps ביחד. לפעמים זה אותו בן אדם, אבל רצו שלא. אוקיי? נמשיך? כן, תודה. בכיף, בכיף. אוקיי. רגע, טניה, יש לי שאלה. שלי. לגבי הבקלוג. כן. את אומרת שזאת רשימת נושאים. אני שואלת באיזה רזולוציה הנושאים האלה בעצם, ברור שזה קשור לפרויקט, אבל חייבת לומר שיש לזה הרבה מאוד אפשרויות. נכון, לאיך אתה מגדיר נושא. נושא יכול להיות
נורא ענק, כמה אתה פותח אותו, כמה רזולוציה אתה יורד, זה משהו שכאילו... אנחנו נגיע לזה, יש לי איזה שקף. אז אוקיי, אם יש לך על זה שקף, אני... יש לי על זה שקף. אני אחכה לו. כן, יש. את צודקת לגמרי, אבל... אוקיי. אז דיברנו על הדברים האלה, של מה המרכיבים של שיטת אג'ייל, אז אני לא אתעכב על זה כי בעצם דיברתי. חשוב גם להגיד מה לא אג'ייל, אוקיי? כדי שאפשר לעבוד בצורה אג'ילית, יש שלושה מרכיבים שאני יכולה לשחק איתם. עם שלושתם, לא בו זמנית, אבל אפשרי שיהיה לי. זה כסף, הפיצ'רים והזמן. אם אני לא יכולה לשנות לפחות אחד מהם, לא יהיה אג'ייל. לא משנה מה אני אעשה. וזה משהו שגם חשוב להבין. תפרטי את זה כי לא הבנתי. אוקיי. בואו נתחיל מהפשוט. זמן. אוקיי? צריכה להיות לי אפשרות לקבוע זמנים לספרינטים, למשל, לאורך של הפיצ'רים, לפרויקט עצמו. צריכה להיות לי אפשרות שהוא יתארך או יתקצר. זאת אומרת, זה חייב להיות פרמטר שאני אוכל לשחק איתו. לא יכולים להגיד לי, תוך חודש זה צריך להיות מוכן. אי אפשר. כי תמיד יש הפתעות, כי העבודה אינקרימנטלית, ותמיד מגלים בעיות. ולא משנה כמה אני אתאמץ לעבוד שם בצורה אג'ילית, זה לא יביא את התוצאה הרצויה. ולכן, המנהל פרויקט שמלווה את הצוות, חייב להבין את זה, עלולים לגלוש מהזמן, והוא חייב לדעת לתאם את זה עם הלקוח, או לקחת את זה כסיכון בחשבון. זה דבר ראשון. דבר שני, מבחינת הפיצ'רים, כמו שעידית אמרה, אוקיי, יש רשימה והיא יכולה להיות מאוד מופשטת, כל אחד גם רואה רשימה אחרת. אז... רגע, טניה, אני גם חייבת הסבר מה זה פיצ'ר. כי... יופי, יכולת. יכולת כלשהי במערכת, אוקיי? תני דוגמה, למשל, אבל למשל דוגמה כפתור. מהעולם שלנו. כפתור, okay. כפתור חדש של המסך שמאפשר לי לבצע תשלום. זה פיצ'ר, אוקיי? אז כל תוספת קטנה, תודה לאבגני, מחיאות כפיים לאבגני. אני לא רואה מה הוא כתב. הוא רשם תכונה. תכונה, כן. אוקיי. אז תכונה כל שאני רוצה להוסיף יכולת מסוימת. זה פיצ'ר. אז אני צריכה אפשרות, לא צריכה, בעצם מה שיקרה, שגם אם תהיה רשימה של יכולות שלקוח יגדיר, תמיד, תמיד, תמיד יצוץ עוד משהו שהוא ירצה. אי אפשר להגיד ללקוח, רק זה וזהו. אי אפשר, זה פשוט לא יעבוד, הוא לא יקבל מה שהוא רוצה. ואי אפשר לחוס גם עליו, כי הוא לא יודע בדיוק מה הוא רוצה. גם הרבה פעמים כשרואים את זה על המסך, אומרים, וואלה, זה נראה ככה, בעצם כדאי לעשות את זה אחרת. וזה לגיטימי. ולכן זה פרמטר שחייבים לקחת בחשבון כמשהו שאפשר יהיה לשחק איתו. אבל כל הנושא הזה לא עובר בכלל לתכנות של פרויקט לפני, זה עובר את זה? בטח, יש תכנון, אבל תמיד, תמיד, מה האג'ייל אומר? תמיד יש הפתעות, ותמיד צריך להתאים את עצמך להפתעות האלה. ותמיד יהיה משהו שלא תכננת. ולכן, הנחת יסוד צריכה להיות שאני צריך להיות גמיש בהחלטות שלי, ובזה שאני אתאה גם, אוקיי? תעניין. כן. סליחה, זה דומה למה שלמדנו אצל גיל מבחינת הלין סטארט-אפ,
זה מאוד דומה, כי הלין סטארט-אפ צמח משם, יש לו עקרונות של האג'ל, זה בדיוק זה. הבנתי, תודה. את צודקת, ב-100%, כי זה צמח משם. והכסף כמובן ש... סליחה, כמובן שתמיד צריך לקחת בחשבון שהפרויקט יגדל, כמו שסיפרתי לכם, חשבו ששלושה אנשים בסוף היו 10. למה? כי ראו שבעצם היקף העבודה הוא הרבה יותר גדול ממה שחשבו, אז דחפו עוד ועוד ועוד אנשים בפרויקט. אוקיי? פחות או יותר הסברתי את עצמי? כן, תודה. בכיף. אז זה... אבל עדיין שאלה קטנה, איך כאילו כן. בכל זאת... איך בכל זאת תומכים את... הרי צריך לתחום את זה באיזושהי צורה, הרי זה, אני נכון. מניחה שמצאים לפרויקט כזה, זה לא יכול להיות בלתי נגמר, ומבחינת הקשר זה גם בלתי נדלה. לא, נכון, נכון, את צודקת. ברור שיש איזשהם גבולות, אבל מראש, דרך אגב, יש מתודולוגיה, אני לא זוכרת את שמה, שהיא דווקא בוחנת לא את ה... אורך של הספרינט מה שנקרא, אלא את הריסק, את הסיכון שיכול להיות שהספרינט יגלוש או שהעבודה לא תסתיים, או יש, אני אחפש, אני לא זוכרת איך קוראים לה, אבל הסבירו לי אותה, שדווקא מישהו ישראלי פיתח אותה, שדווקא מה שהיא מחשבת זה הסיכונים האלה, תמיד יש את הספרינט אומרים, אבל בואו נגדיר גם לאותו ספרינט מה הסיכון שלו. זאת אומרת, אם את יודעת שפרויקט נגיד לוקח, את מעריכה שזה ייקח בערך 7 חודשים, אז את יכולה להוסיף על זה עוד חודשיים אקסטרה, ליתר ביטחון או משהו כזה, או לא? לא יכולה, חייבת. חייבת, הבנתי. את חייבת תמיד שיהיה לך ספר זמן. אוקיי. וזה מתחיל עוד מהרמה התחתונה, בכל הרמות, גם כשראש צוות מגדיר משימה למתכנת, הוא תמיד חייב לקחת את הספר. מקסימום, הוא לא ינצל אותו. וואלה, אפשר יהיה לדחוף עוד משהו. Okay. אבל יותר נכון זה דווקא תמיד לקחת קצת יותר. לא משנה אם זה בזמן, בכסף או ביכולת. Okay. תמיד. תמיד יש הפתעות. אז עידית, זה השקף שלך על הבקלוג. יש באמת בקלוגים שונים. אמרנו, יש לנו את הפרודקט מנג'ר, שמה שיש אצלו זה רשימה של כל המושגים חשובים, יוזר סטורי ופיצ'ר. פיצ'ר כבר יבגני הסביר לכם שזה יכולת. יוזר סטורי זה לא יכולת, זה ה... מוצר בעצם, איזשהו משהו מאוד עקרוני במערכת. נגיד, אם הלקוח צריך אתר או אפליקציית ווב, או נגיד יכולת איזושהי אנליטית במערכת שהיא חוצה את כל המערכת, אז זה user story, זה סיפור. עכשיו, הסיפור הזה יכול ללוות את המוצר לאורך כל חייו, ולא להיגמר. הוא גם יכול להשתנות. אבל תחת הסיפור יש את הפיצ'רים, את היכולות, אוקיי? אז לפרודקט מנג'ר יש את הרשימה שלו, איך הוא רואה את המוצר או הלקוח, איך הוא רואה, איזה יכולות הוא רוצה שיהיו. עכשיו, אוקיי, זו רשימה ענקית, והיא גם כל הזמן משתנה ומתעדכנת ורק גדלה. ולכן חייבים לקחת כל פעם חלק משם וליישם. כמו שאמרנו, הזמן היישום נקרא ספרינט, זה זמן מוגדר באורך מסוים, וזה תמיד אותו אורך לספרינטים. אין דבר כזה שספרינט אחד הוא שבוע והשני שבועיים, תמיד עובדים בקצב קבוע, ולאותו ספרינט לוקחים מהרימה הגדולה, לפי העדיפות של הפרודקט, של הלקוח, את הפיצ'רים שרוצים לקדם אותם,
מפרטים אותם למשימות פרטניות פר אדם בצוות, מכניסים את זה כבר לספרינט בקלוג של משימות, מחלקים בין האנשים, מבצעים אותם, ובסוף בסוף תמיד יש באגים או דברים שלא תוקנו במהלך הפיתוח, אז יש את הרשימה של הבאגים, שאחר כך יכולה להיכנס בספרינט הבא, חלקם, לא כולם, יש באגים שאומרים, טוב, זה known bug, לא נטפל בו, או שיש לו עדיפות נמוכה, או ש... אוקיי? תמיד יש מיליון באגים במערכת. אז הם גם כן יכולים להיכנס לספרינט הבא, אם זה באגים קריטיים. אוקיי? אוקיי. עכשיו, מה העקרונות של הספרינטים? אז אמרנו, באותו צוות, ספרינט אחד מסתיים, מתחיל שני. שני נגמר, מתחיל שלישי, וכך הלאה. באותו צוות רץ, באותו רגע רק ספרינט אחד. כולם רצים ביחד. מה שכן, אם יש בחברה כמה צוותים, כל צוות יכול לרוץ בקצב אחר. על ספרינט שלו. מה שכן best practice שמומלץ, שגם אם זה צוותים אחרים, אבל יש ביניהם שיתופי פעולה שהם ירוצו באותו קצב, כדי שיוכלו לבדוק את עצמם בנקודות העצירה האלה, ולהסתנכרן לספרינט הבא כדי לקדם את הדברים. למשל, עבדתי בחברה פינטק, הייתי חלק מצוות פיתוח, אבל כדי לפתח, קודם כל הייתי צריכה לחכות לדאטה, לצוות אחר שהיה צריך להביא לי את הדאטה. אז היינו מסנכרנים באותו ספרינט ככה, מתאמים רק ברמה של אינטרפייס איזה שדות אני אקבל, הם היו בונים את הממשקים שלהם כדי לצבור את המידע הזה, אני באותו זמן, באותו ספרינט, הייתי בונה רק טבלאות, עוד אין לי נתונים, אבל מכיוון שיודעת מה הסכמה, כבר היה לי מוכן. בספרינט הבא כבר הייתי מקבלת את הדאטה, הדאטה בייס מוכן, אני יכולה להמשיך לפיתוח. אז אמרנו, העקרונות לספרינטים הם רצים אחד אחרי השני, זה תמיד באורך קבוע בין 2-4 שבועות. במהלך הספרינט כל יום עושים מעקב אחרי מה קורה, אם יש קשיים כלשהם או משהו תקוע, אז לא מחכים לסוף הספרינט כדי לספר את זה אחד לשני, אלא באותו יום. מקפידים מאוד, וזה התפקיד של סקראם מאסטר, הוא כמו גייטקיפר. פרודקט תמיד ירצה לדחוף, תמיד תמיד יגיד, טוב, אולי תעשו גם את זה, אולי גם את זה, והסקראם מאסטר הוא הגייטקיפר, אומר, לא, לא. יש לנו כמות עבודה מוגדרת, אנשים עובדים על זה, והוא זה שמספק להם את השקט. אם זה באג קריטי, אז כמובן, אבל משתדלים לא להגיע למצבים האלה, ויש דרכים לא להגיע. מה שחשוב בכל התהליך הזה, כמו שאמרתי, שאם יש בעיה, כמה שיותר מוקדם להציף אותה. והבדיקה היא תוך כדי תהליך, כשמפתח כותב קוד, הוא גם כותב כלים כדי לבדוק את הקוד שלו, גם אין מצב שהוא יעביר משהו מבלי לבדוק, זה לא אג'ילי, זה לא תקין, ואוטומציה לאורך כל הדרך רק עוזרת. אוקיי? ואמרנו בסוף, יש הפקת לקחים, אז בהתחלה מה היה לנו? בואו נסכם. היה לנו רשימה של פרודקט, שהוא הסביר לנו את הצרכים של הלקוח ולמה מבחינתו זה חשוב, הסביר את הביזנס. בספרינט פלנינג, סקראם מאסטר ישב יחד עם הפרודקט, ואפילו יכול להיות שקרה למפתח מהצוות כדי להתייעץ איתו, כמה זמן ייקח לו לפתח, האם כדאי להכניס, לא כדאי להכניס, לספרינט, האם זה יכול לקחת יותר מהספרינט אחד, מתייעץ עם הצוות שלו, לא מחליט בשבילו ומנחית עליהם,
אלא הכל בשיתוף פעולה, מכניס את זה לרשימת המשימות, ברמה יומיומית בודקים מה קורה, בסוף יש משהו, חייב להיות משהו, אמרנו, גם ברמה יומית ובטח שבטח בסוף הספרינט, משהו ארוז, להתקין, לספק ללקוח, כדי שהוא יתרשם מזה ויביא משוב, אם אפשר לפני תוך כדי פיתוח, עוד יותר טוב. ובסיום של הספרינט כל הצוות יושב ומדבר מה קרה, מה, איפה היו הבעיות, איך לדעתם כדאי לשפר את זה. ולכולם יש את התחושה של הישג מצד אחד, שסיפקנו סחורה, מצד שני גדלנו, גם למדנו, וגם יש לנו יכולת להשפיע. כל אדם בצוות יש לו, צריכה להיות, חייבת לו יכולת להשפיע, וזה מה שאנחנו, זה מה שאנשים מחפשים. אז ככה נראה סטנדאפ מיטינג, הפגישה היומית, שאנשי הצוות מסתכלים על המשימות שלהם, איפה המשימות שלהם נמצאות, אם מישהו תקוע, מישהו צריך עזרה, יש שאלה, האם זה עדיין לא התחיל, ולמה זה לא התחיל, אז זה בדרך, למה עושים את זה בעמידה? אתם יודעים? כדי שזה יהיה יעיל. לא ירדמו סתם. יש אנשים שישנים בעמידה גם. כדי שזה יהיה יעיל וזריז. שלא יתחילו לשבת ולקשקש, יאללה, 5 דקות, גמרנו, עבודה, רבותה. אז דיברנו על התפקידים, דיברנו על התפקיד של סקראם מאסטר, זה אנשים שמקבלים, כמו שגיל אמר, כסף טוב, אבל לא סתם הם מקבלים אותו. ואלה לדעתי התכונות שלסקראם מאסטר חשוב שיהיו. סקראם מאסטר זה לא מישהו שהוא מנג'ר, זה מישהו שהוא בתור יועץ, מישהו שמוביל, מישהו שמתמחה ויודע מה הוא עושה ומבין, ו הוא בעצמו חייב להיות בן אדם שיודע לנהל את עצמו קודם כל. אם זה בן אדם שלא יודע לנהל את המשימות שלו, אין לו אפשרות לנהל משימות של כל הצוות. פשוט ככה. ולצערי ראיתי מקרים כאלה, וזה נורא עצוב. זה בן אדם שחייב שיהיו לו יכולות אנליטיות, שהוא יוכל לראות את המערכת, להכיר אותה, למפות אותה, לראות איפה יש בעיות, איפה יש חורים, לקשר בין הנקודות, ולראות את המערכת בכל השלבים שלה, מהלמעלה עד למטה. וזה חייב להיות בן אדם גם ש בא ושואל את האנשים בצוות, ולומד מהם, ולא בא בצורה שהוא יודע את הכל. ההפך, זה בנה שכל הזמן לומד מאחרים. אז לצד היכולות הטכנולוגיות וטכניות שלו, נורא חשוב שהוא יהיה גם בעלי יכולות רגשיות, מה שנקרא emotional quality. תניה, זה כמו מנטור קבוצתי כזה? לגמרי, לגמרי זה מנטור. זה גם כתוב בסופט סקילס, כל הכבוד. זה באמת מנטור. זה בן אדם שיכול לכוון כל אחד, ומצד שני גם בן אדם צריך להרגיש בנוח לפנות אליו, בלי תיאץ. עכשיו, זה הרבה פעמים טוב שיש בן אדם כזה, כי נגיד מפתח קצת לא מרגיש בנוח ללכת לראש צוות שלו, כי הוא מנהל שלו, ולשתף אותו שהוא תקוע או משהו כזה. אז הוא בא לסקראם מאסטר, משתף אותו, והוא מכוון אותו. זה לא מפריע, בסופו שלו כולם בצוות, ואין סודות,
אבל זה רשת ביטחון כזאת. עכשיו, זה בן אדם גם שדואג אל האנשים, הוא מבין שזה אנשים, ושהם יכולים להיות עייפים וחולים, וכל דבר, ואז הוא צריך להכיר כל בן אדם בצוות, ולהכיר את היכולות שלו, ולכוון אותו. והוא בעצמו, כדי שהעבודה תהיה מתוקתקת, חייב להיות כל הזמן מפוקס ולדעת מה קורה. הוא לא צריך לנג'ס לאנשים מה אתה עושה, מה אתה עושה. בשביל זה יש את השקיפות הזאת. הוא יכול תמיד להיכנס למערכת ולראות איפה הדברים עומדים. ואם הוא רואה משהו שלא במקום, אז שיהיה עירני שם. הוא רק זה שמביט מהצד ודואג שהכל יהיה בזמן וכמו שצריך, לפי הסטנדרטים, לפי הכללים, וכולם נמצאים איפה שצריכים להיות. אז התהליך continuous integration ו-continuous delivery, קצת נגענו בו, זה תהליך שאומר שהוא מעגלי, כמו הספרינט שכל הזמן חוזר על עצמו באותה צורה, רק ספרינט הבא. גם פה בעצם זה תהליך שהוא כל הזמן חוזר על עצמו, שמתכננים משהו, מפתחים את זה, בודקים את זה, מתקינים את זה וחוזרים עוד פעם לתהליך של הפקת לקחים. מה הפירוש של המילה דיפלוי? דיפלוי זה התקנה, התקנה של המוצר בסביבה. אוקיי. דיפלוי זה התקנה, אופרט זה הפעלה של הסביבה שהיא תהיה קשירה ועובדת, מישהו צריך לדאוג. מוניטור זה לראות שהכל תקין במערכת, שאין יותר מידי שגיאות, שהיא לא קורסת, שאין זליגת זיכרון. בילד זה קימפול של כל הקוד, של כל המערכת. ובשלב הזה כל הצוותים עובדים יחד? כל השלבים האלה? כן, זה בכל צוות סקראם יש את זה. זה חלק מה, בעצם צורת העבודה שלו. ומבחינת הכלים חשוב, כמו שאמרתי, לבחור את הכלים המתאימים. אז יש פה רשימה של כל מיני כלים שאני מכירה או התעסקתי איתם. בצד שמאל יש לכם דוגמה של מסך איך זה נראה, נגיד אג'ור דב אופס, זה של מייקרוסופט. זה כלי שהוא רץ בענן שלהם, עם כל היכולות שהצוות צריך, בכל שלב, בכל תפקיד. זה מתחיל, work items זה המשימות, boards זה כמו שאתם רואים, זה דשבורד כזה שמראה איפה המשימות נמצאות, באיזה שלב הם, האם הם התחילו, אם הם רצות, אם הם כבר הסתיימו, אם זה בבדיקות, מי אחראי עליהם. זה בעצם מה שצוות פותח כל יום בדיילי מיטינג ומסתכל עליו. בקלוג זה כל הרשימות, ספרינטים, אני הולכת על התפריט שבצד שמאל. ויש פה גם יכולות של קימפול הקוד והתקנה שלו ומה שנקרא DevOps ובדיקות. זאת אומרת, זה, אני מאוד אהבתי את הכלי הזה, ויש עוד הרבה, ויש הרבה כלים שהם גם חברות גדולות וגם חברות קטנות, אבל כמו שגורו שלי, שהיה לי באחד מקומות העבודה, אמר, יש לכם סל כלים, זה לא אומר שאתם צריכים להשתמש בכולם. לכל מטרה תבחרו את הכלי המתאים. מה שעובד במקום אחד, לא יעבוד במקום אחר. גם אולי לא צריך. אז זה גם בעצם יכולת של סקראם מאסטר לבחור את הכלים המתאימים, ושלצוות יהיה גם להכשיר את הצוות להשתמש בהם, וגם שזה יעבוד להם. וכולם צריכים לדאוג שכל המידע יהיה שם. אם אני סיימתי את המשימה ולא התקנתי את הסטטוס ולמחרת הייתי חולה,
זה ראש צוות שלי, לא יודע מה קורה עם זה. אז מה, הוא התקשר אליי כשאני חולה? אז זה סתם תוקע את התהליך, אז אחרי שכולם להזין את המידע שצריך בתוך המערכת. הזמן שלנו נגמר, אלא אם כן אתם רוצים להמשיך. מעניין אולי לשמוע באמת על הקשיים בכזה תהליך, כי אני מניחה שזה לא כזה זורם ככה באינפיניטי. זה לגמרי לא זורם. זה אף פעם לא קל, זה אנשים. ובאמת צריך לזהות בכל מצב, איפה הקשל, איפה, מה לא עובד בדיוק. אז נגיד הייתי בחברת סטארט-אפ אחת שהכל היה מתוקתק, רק מה, ה-QA לא היה מקבל את התוצרים של הפיתוח, כי לא היה להם תהליך שמישהו דאג להם לבנות, גם מבחינת צורת העבודה, גם מבחינת הכלי, לא היה להם. אז אני באתי ובניתי להם את הכלי הזה. למחרת בא אליי המנכ״ל של החברה הזאת ואמר, טניה, את לא מבינה מה עשית, את פשוט פתחת פה פלונטר, כאילו אנחנו היינו פה תקועים איזה חצי שנה, לא יכולנו לתפקד. אז זה למשל דוגמה. בחברות גדולות כמו HP, אז מה שאני הבאתי זה חדשנות. אף אחד לא השתמש בכלי הזה ואף אחד לא עבד בצורה כזאת. אבל זה יתאפשר לי כי המנהל פרויקט היה מוכן לתת לי את זה. יש חברות, כמו שגיל סיפר, בחברה גדולה, סטארט-אפים קטנים, צוותים קטנים. אז שם דווקא האתגר של שיתופי פעולה, כי כל אחד בקצב שלו. ואם זה חברה שהיא פרימיטיבית, ושום דבר לא זז ואף אחד לא מעניין כלום, אז זה לא אג'ילי, זה לא משנה מה תעשו, זה פשוט לא יעבוד. לפעמים גם זה יש, מנסים, ולפעמים גם זה לא עובד. זה לא מתאים לכולם. אז מה עשינו פה? מה שעשינו בפגישה ובאופן כללי, התהליך הוא כזה, לתכנן, לבצע, ליהנות ברמה יומית מהעשייה. גם אם לא סיימת, גם אם לא הצלחת, בסוף היום לפחות תדע איפה הצלחת, גם זה משהו. יש בעיות לפעמים שלוקח זמן, אבל לפחות תגיד, ניסיתי את זה וניסיתי את זה. כמו שגיל מספר, כמות הכישלונות באיפה שנתקעתי, זה קודם כל אני רוצה לדעת. זה דווקא טוב שאני יודע שזה לא הכיוון הנכון. אז זה חשוב. התהליך עצמו הוא מאוד חשוב, וכמובן שבסוף אפשר לחגוג על זה שעשינו משהו ביחד, ולראות איך משתפרים לפעם הבאה. אז הגענו לסוף, תודה רבה לכם על ההקשבה. הגרון שלי הלך, אף פעם לא הרציתי שעה, כנראה צריך להתרגל. תניה, זה רק השעה הראשונה, חכי, אנחנו לא סיימנו אותך. תירגעי, במיד. קודם כל, אני יודעת שאת ממהרת לאיזושהי הרתעה, אז אנחנו לא נחזיק אותך. לא, אני לא ממהרת, אני נשארת פה להקרין לכם אותה. אז מי שרוצה מוזמן להישאר. רגע, אבל תניה, אני רק יכולה להגיד לך שעשית לי עכשיו הרצאת מבוא מבחינתי. זאת רק ההתחלה. אז א', אני ממש מודה לך. מקווה שזה הועיל. כן, יש המון שאלות. דרך אגב, אם לא שמת לב פה ברטרו, בשלב האחרון, תמיד יש מה עוד לעשות. תמיד יש מה לעשות, וטוב שיש שאלות. השאלה אם אפשר להרגיש שלמדת משהו, שזה ענה לך על איזושהי שאלה, לפחות אחת. קודם כל, אני יכולה להגיד לך שמאז השיעור האחרון של אלון, אני הלכתי ועשיתי גוגל וקראתי את כל מה שאת הסברת עכשיו, אבל אני חושבת שהבנתי את זה יותר טוב. אני חושבת שנותרתי עם הרבה מאוד שאלות, כי בעצם את מבינה שאת הבאת את זה מתחום של מערכות מידע ופיצ'רים ומסכים ופונקציונליות, ואנחנו נמצאים עכשיו באיזשהו שיעור מוזר מבחינתי, שאני אמורה לקחת איזשהו מוצר,
שגם המוצר מוזר לי, בסדר, אבל עכשיו אני גם צריכה להביא אותו כתוכנית, כתוכנית של פרויקט. ואני עוד לא יודעת ככה למתוח את כל, את כל הקווים ולשים אותם במקום הנכון. זאת אומרת, את, כאילו, יש פה כאילו חיבור של כמה עולמות תוכן. אחד, עולם של ניהול של פרויקט. שתיים, עולם של מוצר. שלוש, עולם של, בתוך הפרויקט, אתה צריך לעשות הפעלה. בקיצור, יש פה הרבה הרבה דברים ש, שאני לא בטוחה שאני מבינה את הרזולוציה שלהם בעיקר. אבל כאילו, אין לי ספק שההסבר שלך קצת חיבר אותי. אהבתי מאוד את ה... אם אני לוקחת משהו מהשיחה הזו, תניה, שתדעי לך, בתור מרצה, תמיד צריכה לשאול את האנשים מה הם לוקחים, כי אז תדעי מה, מה נתת להם. אז אם אני לוקחת, למרות שלא שאלת אותי, אני לוקחת את הסיפור הזה של, של הצלחות, של, ש, שבעצם היכולת לתת משהו ללקוח, זה הרגשה בעצם שאתה לא רק סתם בתוך תהליך מלא, אלא אתה באמת מגיע לכל מיני מקומות כאלה שאתה נותן משהו, ואתה גם רואה את האימפקט של זה מיידית, ובעיניי זה מקסים. זהו, אז לי מאוד אוהלת, אבל באמת נותרתי עם יותר שאלות מאשר תשובות, אבל גם זה לטובה. תודה. בכיף. אני רוצה להגיד לכם משהו. למה אלון אמר שזמנו קצר והוא לא יכול להסביר את זה? עכשיו אתם מבינים שזה באמת ככה. אני לקחתי קורסים שלמים בשנות ניסיון כדי ללמוד את הדבר הזה. והוא צודק בזה שאי אפשר בזמן כל כך קצר להסביר את זה. והוא באמת מתכוון לזה שתתנסו בזה. זה חשוב מאוד, וזה אפילו ברמה תיאורטית. אז קחו את זה כמסע. אל תקחו את זה קשה. טוב, שיעורים פרטיים לתלמידים מתקשים. האמת היא שאני, זה ממש פתח לי עולם. את מתפרצת בדלת פתוחה, את יודעת שאני... תמודה, תרשמי אותי ראשונה, ויאללה, בוא נעשה משהו מעשי. את רשומה אצלי ראשונה, אני לא צריכה לרשום אותך. אני רוצה שזה יהיה רשום על לוח ליבך מתוקה, לא באיזה רישום. אני אכין לך בקנבה, כמו שצריך, אל תדאגי. טלי, מה נהיים? לא, אני אומרת שזה הופך את זה ל... תמיד אני, תראי, תמיד אני אף פעם לא שואלת אפילו מה עושים מתכנתים, כי אני כל כך לא מבינה בזה שאני ממש מתרחקת מזה אפילו, אבל זה פתח איזשהו משהו מעניין, כי בסופו של דבר תהליכים גם עושים אצלנו בשיווק ובמחירות, אומנם בעולמות אחרים לחלוטין, כן? אבל זה מעניין לראות שבאמת הכל מאוד מתודי ומסודר, רק מעניין אותי לדעת האם לכל צוות, לכל בן אדם בצוות של התכנות, יש מקום לאיזושהי יצירתיות, או שזה כאילו כזה מין... לא, זה הרעיון. לבן אדם בתוך הצוות, יש את המקום הזה של יצירתיות? חייב להיות. הפגישות האלה של הצוות, אם זה ברמה יומית, אם זה בסוף, גם תוך כדי עבודה, כשבן אדם מקבל משימה, הוא מסתכל עליה, והוא לא מבין. הוא לא מבין, הוא לא צריך להרגיש מטומטם או לא בנוח מזה. כנראה מישהו לא כתב את זה נכון, האחריות על המוסר. Mm-hmm. אז אני הרבה פעמים הייתי שואלת, מה זה המילה הזאת? ממש ככה, ברמה כזאת לא היה אכפת לי. ופרודקט היה מסביר לי את זה, ואז אני אומרת, אבל זה לא מתחבר להמשך אם ככה. ואז הוא היה מסתכל ואומר, וואלה, את צודקת, לא הפיינתי את זה כמו שצריך. לכן, זה חשוב, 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 סופר חשוב. כמה שברמה הכי הכי נמוכה בן אדם ירים את הדגל, זה חוסך המון זמן אחר כך. במקום שהוא יעשה את זה לא נכון, וזה לא ייכנס לגרסה, וזה ידחה לספרינט הבא, וזה מעכב את מישהו אחר. זה חשוב. טוב, יפה. אבל השיטה הזאת, היא מתאימה לא רק לצוותי פיתוח, היא מתאימה באופן כללי, זה צורת העבודה, זה הקווים המנחים. אם לוקחים את הקווים המנחים, את התפיסה הזאת, אז לא משנה, נגיד אצלנו אין מפתחים בקורס של אלון. מי שצוות המיישם זה בעצם שיווק, זה אנליסט. ולוגיסטיקה. אז הם עושים סוג של משהו, אפיון של המוצר לפי בעבודה אג'ילית, זה מה שעושים? משהו כזה. בגלל זה גם שאלתי את ארז לפני בסמינר, איך עושים מחקר בצורה יעילה, איך עובדים בצוות כדי ליצור מחקר, כי זה, זה חייבת להיות איזושהי מתודולוגית עבודה עם זה צוות.
אז זה ישים, לוקחים את הקווים המנחים, את הרעיון, ופשוט הולכים עם זה, מנסים את זה, זה ניסוי ותהיה, זה ניסוי ותהיה, הצוותים הכי מנוסים, כל סוף ספרינט יושבים וחושבים איך לשפר את זה. והמסקנות שהתהליך הזה בעצם נותן לכולם תחושה יותר של סיפוק עצמי, או שזה פשוט יותר נוח למערכת, זה טוב למפתחים עצמם? זה ווין ווין, אם עושים את זה נכון, אם עושים את זה נכון, יבגני סובל, כנראה משהו שם, זהו, כנראה כי הוא מחייך. אני חושב שזה המשך של עבודה, של יום עבודה. ראיתי את אותם דשבורדים שאני רואה יום שלם. כן. לא, אבל שאלה זה אם אתה מרוצה מהתהליך הזה, אם אתה חושב שהוא תהליך באמת טוב או שלא. אני מרוצה מראשון לחודש, שמשכורת נכנסת. מאוד מרוצה, כן. אוקיי. טוב. בסדר. טוב, חברים, אני פה לכל שאלה עוד עד סוף התואר ואחר כך. אז אני אעביר לכם את המצגת, תודה שהייתם פה. תודה רבה, טניה. באמת מעריכה. תודה רבה, תודה. תודה, טניה, תודה. בכיף, פרטני אחר כך. המצגת אליפות מהממת, ממש. תודה, תודה. תודה. ביי. ביי.